שלום חברים, היום נלמד חילוק ארוך בשיטה שאני קורא לה שיטת החכמה. לפני שנתחיל, יירשמו אליי לערוץ לסרטונים נוספים. פתיח ומתחילים. אז תחילה נסביר את שיטת החכמה לפי התרגיל שאתם רואים מולכם, 79 לחלק ל-6. החטא מדובר בחילוק מלמטה. מה הכוונה? 7 לחלק ל-6. אנחנו מתחילים בחילוק מלמטה לכיוון מעלה. 7 לחלק ל-6, אנחנו יודעים ש-6 נכנס פעם אחת ב-7, ולכן אני ארשום 1. כעת נעבור לכף, כפל מלמעלה. הכפל יבוצע מלמעלה כלפי מטה, כלומר 1, שכבר מצאנו, כפול 6. 1 כפול 6 זה 6. כעת מה שעליי לעשות זה תמם שאנחנו מבצעים פעולת החיסור, כלומר מחסירים 7 פחות 6, אנחנו נקבל 1. כעת אנחנו נגיע לאות ה' שזה הורדה של הספרה הבאה. הספרה הבאה במספר המקורי היא 9, לכן היא יורדת. כעת אני אבדוק מההתחלה את שיטת החכמה. חטא חילוק למעלה, אז 19 לחלק ל-6 שווה 3 פעמים, כי 3 פעמים 6 נכנס ב-19. כעת נעשה את האות כף, שזה כפל מלמעלה למטה. 3, מה שמצאנו כפול 6, זה 18. כעת את המם אנחנו מחסירים. 19 פחות 18, אנחנו נקבל 1. כעת אין לנו עוד מה להוריד, אז אנחנו רק בודקים את השארית. השארית 1, כשהיא מתחלקת ל-6, זה שישית. לכן התוצאה הסופית היא החלק שקיבלנו למעלה, 13, והשארית היא 1 מתוך 6. וזה הפתרון. בואו נראה תרגיל נוסף על מנת להבין קצת יותר. שימו לב, 256 לחלק ל-8. אנחנו מתחילים בחטא. חטא, להזכירכם, זה חילוק. 256 אנחנו לא נחלק את כולו, אנחנו נתחיל מהספרה הראשונה, מ-2. 2 לחלק ל-8, אנחנו לא יודעים, זה שווה ל-0. כי 8 לא נכנס ב-2. מה אנחנו עושים? אנחנו עוברים ומוסיפים ספרה נוספת. 25 לחלק ל-8. כמה פעמים 8 נכנס ב-25? 3 פעמים. זה החילוק. כעת, אחרי שיש לנו פה ספרה שהיא לא 0, אנחנו ממשיכים לפעולה הבאה בחכמה, לכפל. 3 כפול 8 זה 24. כעת נעבור למם, אנחנו מחסירים אחד מהשני. 25 פחות 24 זה 1. וה-A שלנו זה הורדה של הספרה הבאה. מהי הספרה הבאה בתרגיל המקורי? 6. ולכן, כעת אנחנו נבצע את אותן פעולות של חכמה עם 16. 16 לחלק ל-8 זה 2 כמובן, כי 8 כפול 2 זה 16. אז את החילוק עשינו, נעבור לכפל. 2 כפול 8 זה 16. נעבור למם של חכמה, מחסירים. 16 פחות 16 זה 0. כעת אין לנו עוד מה להוריד, ולכן סיימנו את התרגיל עם שארית של 0. כלומר, אין שארית. התוצאה הסופית במקרה הזה, 256 לחלק ל-8, היא 32. בואו נראה תרגיל נוסף. הפעם לקחתי מספר קצת יותר גדול, 4567 לחלק ל-5. וזאת כדי להראות לכם שלא משנה כמה המספר ארוך,
עדיין, בעזרת החכמה, נבצע כל תרגיל בהצלחה. אז נתחיל. 4 לחלק ל-5, כמובן אנחנו מתחילים בחטא, שזה חילוק. 5 לא נכנס ב-4, ולכן אנחנו לוקחים גם את ה-5 שליד ה-4, ואנחנו שואלים שוב, 45 לחלק ל-5. כמובן שאנחנו יודעים שהתשובה היא 9. כעת נעבור לאות כ' שהיא כפל. 9 כפול 5 זה 45. אנחנו כרגע נבצע את פעולת החיסור, כי מהם זה מחסירים. 45 פחות 45 זה 0, ונעבור לה שהיא הורדה. הורדה של הספרה הבאה, במקרה הזה מדובר ב-6. ושוב מההתחלה את החכמה, חטא חילוק. אז 6 לחלק ל-5, אנחנו יודעים ש-5 נכנס פעם אחת בספרה 6. כעת עושים כפל. 1 כפול 5, אנחנו נקבל 5. המם, מה היא אומרת? המם זה מחסירים. 6 פחות 5 זה 1. והי, האחרונה, הורדה של הספרה הבאה. כעת נותרה לנו ספרה האחרונה שהיא 7. ומתחילים שוב את החכמה. חילוק למעלה. אז 17 לחלק ל-5. אנחנו יודעים ש-5 נכנס 3 פעמים עד ל-17. ולכן נרשום פה 3. כף בשביל כפל, 3 כפול 5 זה 15. בעזרת המם אנחנו מחסירים. 17 פחות 15 זה 2, ואין לי עוד מה להוריד. לכן ה-2 זו השארית הסופית. כמובן שמדובר ב-2 מתוך 5. התשובה הסופית לתרגיל הזה היא 913 ושתי חמישיות. זאת השארית מתוך הגורם שחילקנו. וזהו הפתרון. אז היום למדנו את שיטת החכמה, חילוק, כפל, מחסירים והורדה. השיטה הזאת תעזור לכם בכל חילוק ארוך, ולא משנה כמה ארוך התרגיל המקורי. אז שיהיה לכם בהצלחה ושיהיה אחלה יום.